לימוד לרפואת אפרים צבי משה בן שלומי צביה ובנו איתי יעקב בן ציפורה רימל שפצועים קשה בתאונה. נושא א', למה לא מכינו על הפעלת תחבורה ציבורית בשבת בתל אביב? במה זה פחות חמור משחיתות מערכת המשפט? האמת היא שצריך למחות על כל דבר לא טוב. המחאה היא ביטוי האומה, שיש דברים שעוברים את הגבולות והם בלתי נסבלים. אמנם תיאורטית לא היה צריך מחאה, כיוון שיש פה דמוקרטיה ייצוגית, יש נציגים של כל חלקי הציבור בכנסת, בממשלה, והם אמורים לנהל את העניינים כפי רצון הציבור. אז בכלל, איך יש מקום למחאה במשטר דמוקרטי? אלא לפעמים המנהיגים הם לא ממלאים תפקידם, או הם לא מודעים, או הם עושים הסכמים, והעם הוא ער, הוא מתעורר, כי המדינה הזאת שייכת לעם, ולא שייכת לממשלה או לכנסת וכו' וכו'. לכן צריך למחות על כל דבר, אבל כמובן בתנאי שזה יועיל. אם אף אחד לא בא, אז זה להפך, זה מראה שחוץ מבודדים זה לא מפריע. כל מחאה צריך לשקול כן תועיל, לא תועיל, יש דרכים חלופיות, אין דרכים חלופיות. אנשים עייפים לבוא למחאות, לא עייפים, לא יודע. צריך לבדוק כל דבר לגופו של עניין. אבל עקרונית, יש מצוות מחאה. מצוות מחאה זה מצוות תוכחה. מצוות תוכחה, דבר הנשמע, ולא דבר שאינו נשמע. אבל דבר הנשמע, אין הפירוש שמיד יצייתו, כי מבואר בין היב הסוגיה של תוכחה בשבת נון ג'. לדבר הנשמע הכוונה שזה חודר לראש. לפי המצב המוסרי האינטלקטואלי של הדור, אנשים מבינים את זה. ואם זה לא פועל מיד, יפעל אחר כך וכולו וכולו. צריך לבדוק. האם אנשים מסוגלים להבין את זה? וגם, תלוי באיזה סגנון אומרים את זה, שזה נכנס ללבבות. לפעמים אנשים, מרוב מחאות הם עייפים, אז הם לא באים. לכן קשה להתייחס לשאלה הזאת נקודתית, רק עקרונית, עקרונית למחות.
של הבית. האם אני יכול לבקש מחבר שנמצא באילת להביא לי מוצרים זולים, כיוון ששם זה בלי מעם, או שזה רק מיועד למי שנמצא שם? צריך לבדוק מה החוק אומר. בדברים האלה של דיני ממונות, החוק קובע. בגמרא לא כתוב לשלם מעם, לא לשלם מעם. צריך לשמוע את החוק. בבבטרא דף ח', תקנות טוב העיר, טוב המדינה, ודינא דמלכותא דינא. עכשיו אמנם זה מחלוקת ראשונים אם יש דינא דמלכותא דינא בארץ ישראל או לא. אבל חתם סופר אומר, בדברים שהם לא תועלת העם, לכל הדברים, לכל הדעות דינא דמלכותא דינא בארץ ישראל. המחלוקת אם זה לטובת המלך. מלך אנגליה אומר, אתה רוצה לגור באנגליה, שלם לי 1,000 כל יום. לא רוצה, לך. זאת הארץ שלי. אתה צריך לשלם. אבל האם בארץ ישראל מלך יכול לומר, זה הארץ שלי? ואם אתה לא עושה מה שאני רוצה, תלך מפה, זה לא ארץ שלך. זה ארץ של כלל ישראל. לכן יש מחלוקת, אם אומרים דינה, אני מחלוקת את הדינה בארץ ישראל או לא. אבל דבר שזה לא לכיס של המלך, אלא זה לטובת האומה. כולם מודים דינה למחרות הדינה. גם החרדים מודים. גם נטורי קרתא מודים. שלגבי אור אדום, אור ירוק, דינה למחרות הדינה. החרדים יהרגו אנשים בתאונות. ככה כתוב בשו"ת ביד סתחא של הרב שלמה דוד מונק. עכשיו, באופן פשוט, אני לא בקיא בחוק. החוק הזה, זה בשביל אנשים שגרים שם. שכיוון שקשה לגור שם, לא יודע, חם מדי, לא יודע, רחוק מדי. לכן, יש הקלות לאנשים, אבל לא לאנשים אחרים. יש הרבה הגדרות לחוק הזה. מי שגר שם, בשביל מי שגר שם, ולא מי שגר שם, מישהו אחר, מי שגר פה, וכו' וכו'. יש הרבה כללים. ואי אפשר לרמות. סוגריים. לא הכל באילת יותר זול ממקום אחר. אבל זה 18% יותר זול. ואתם חושבים שהסוחר, הוא נפל מהירח? מותר לסוחר להעלות את המחיר ב-20%. מותר לו מה שהוא רוצה. אז יכול להיות שגם בלי המע"מ, שם, זה כמו עם המע"מ במקום אחר. הרבה בדקו את זה, וראו שלא תמיד יש הבדלים במחירים. זה לא קשור להלכה, זה קשור לא להיות נאיבי. כולם פה נאיבים בישיבה וזה, אבל בעסקים לא להיות כל כך נאיבי, כן? האם מותר על פי החוק למכור סחורה בזול? למה לא? מה? האם מותר?
האם מותר לעשות גמח, להיוותר עם ה... הבנתי. מוסד. ללא כוונת רווח, מותר לו למכור דברים. אבל הרווחים הולכים למוסד, לא לכיס של המנהל. אז זה בסדר. אז השאלה תמיד היא אחרת. אם יש מוסד ללא כוונות רווח, האם יש הגבלה לגבי המשכורת של המנהל? אז מוסד, כדי שיהיה בלי כוונת רווח, צריך שתרומות יהיה, לא זוכר כמה, לא יותר מ-12% לתפקוד ולכלליות. כלומר, מי שתורם 100 שקל לישיבה, 87 שקל וחצי, לא יודע, זה לישיבה, 12 וחצי שקל למשרד, לא יודע מה, למשכורות של אנשים שעובדים במשרד, ניירות שמדפיסים, יש הגבלות, כמובן. אם יש מוסד שמכניס כל יום, כל חודש, 10 מיליון, 12.5% זה יוצא 1.2 מיליון. אז המנהל יכול להרוויח כל חודש 1.2 מיליון. יש מקומות כאלה. ואם הוא מכניס 50 מיליון, אז כל הכלליות זה מגיע ל-5 מיליון. אפשר ל... אבל כיוון שזה חייב להיות חשוף, אפשר כל זה למצוא באינטרנט. אבל מותר למוסד למכור בזול, כדי להכניס כסף למוסד. לא, לא, כן. הוא טיפה מומחה באילת. מה פירוש מי שנופש באילת? וכשהוא יוצא מאילת? הוא משתמש באילת, כי הוא בנופש, אז הוא מותר לבנות מה שהוא רוצה. וכשהוא יוצא מאילת, הוא יכול לקחת. באמת הוא משתמש באילת, לא כזית שימוש. קיצור, אסור לרמות. עכשיו, למשפחה שלו, אני לא יודע, זה חידוש גדול. אמנם אמר זה גיסי, והוא רוצה להסתכסך. משפחה, אז הוא יכול לקנות בשבילי. זה בסדר, אז לא, זה בסדר. של הגימל, האם מותר להרעיש בחדרים בלילה? זה גמרא מפורשת, שאסור להפריע לאנשים. איפה הגמרא הזאת? ובשביל זה צריך גמרא? למה לי גמרא? סברה. לא צריך גמרא. לא צריך פסוק, לא צריך כלום, לא צריך להפריע לאנשים. יש יותר חריף בבבא קמא. למה מי שגנב פר, תשלומי 5, מי שגנב כבש, 4, מי שגנב כבש, 5? כי מי שגנב פרה, הוא מושך ביד. מי שגנב כבש, הוא סוחב על הכתפיים והוא מתבזה. אז אנחנו באים לקראתו רק 4. כך אומרת הגמרא. באמת,
הגנב מתבזה. רק זה חסר, אני חייב להתחשב בו, שבגלל שכשהוא גונב הוא מתבזה, שלא יגנוב וגמרנו. ואתם באמת חושבים שכשהגנב גונב הוא חושב על זה שהוא מתבזה, הוא חושב לגנוב, זה הכל. איפה הם חיים החכמים שאמרו את זה? בבית המדרש, ודאי. אף פעם לא גנבו. תשובה זה לא החכמים, זה ריבונו של עולם. הוא יודע בדיוק מה קורה, וגם החכמים יודעים בדיוק מה קורה. אתה רואה, אמר רבי זיצל מקלן, כמה צריך, תלמידו של ישראל סלנטר, כמה צריך להתחשב בצער ובפגיעה שיש לבן אדם. שאפילו התורה התחשבה בגנב. אבל בשביל מביא את זה על עצמו. קל וחומר, תלמידי הישיבה, שהם לא גנבים, הם רק רוצים לישון. אסור לתת לבן אדם לישון, ולא להפריע. אתה רוצה לדבר, תמצא מקום אחר. אתה רוצה לנגן, תמצא מקום אחר. תנגן בכותל, לא אסור לנגן. תנגן איפה שאתה רוצה. אל תנגן על העצבים. לא להפריע. יש אנשים צריכים לישון יותר, יש אנשים צריכים לישון פחות. אין בזה כללים. הרמב״ם לא פסק שחייבים לישון שמונה. הוא כתב ששמונה זה מספיק. אבל יש אחד שבע זה מספיק, שש זה מספיק. אי אפשר לדמות אדם לאדם. יש בן אדם, הוא צריך לישון בלילה. יש אדם, לא. ישן פחות בלילה, ישן אחרי הצהריים. זה עניינים אישיים. לכן, צריך להיכנס לפנימיה, החל משעה 11, להוריד נעליים, ללכת מי שבא אחר כך על בהונות, ולא לעשות רעש. צריך מידות טובות, שזה יסוד הכל. אתה מדבר שהוא קם בבוקר. צריך לקום בבוקר בשקט בשקט. אם הוא קם בשעה רגילה, הוא יכול לקום ברעש. אם הוא קם לפני הזמן הרגיל, צריך בשקט. מה נעשה? האדם הזה, יום אחד הוא יהיה נשוי. וצריך ללמוד. חברות, לא להפריע לאשתו. אולי אשתו יש לה שינה קלה, שהרעש הכי קטן מעורר אותה, ואחר כך היא לא נרדמת כל הלילה. אולי אשתו היא רגישה לאור, בסוף הפרוסדור של הפרוסדור מדליקים אור, גמרנו, היא מתעוררת, היא לא נרדמת כל הלילה. אולי? אז אדם צריך ללמוד. בפנימיה לומדים בית ספר וחברות להתחשב בשני. לא אמרתי שבשביל זה יש פנימיה כדי שידעו להתחתן וכולו. אבל זה חלק מהחינוך. על כל דבר יביא האלוקים למשפט. כגון הרק יורק בפני חברו ומאמיסו, זה מגיל אותו. אל תעשה דברים מגילים. אל תירק, אל תדחוף אצבעות באף, אני לא יודע מה. אל תגעיל אנשים. הורג קינה, קינה שבחזל זה לא קינה של היום, אבל זה לא משנה. ומאמיסו. אל תמיס לאנשים, אל תצער לאנשים. ואנשים, דעותיהם שונות, פרצופיהם שונים. אל תיתן לשני לשתות בכוס שלך. אני עושה קידוש,
הנה כוס. כתוב בגמרא. תודה רבה שאתה מאכיל אותי מן הרוק שלך. הוא לא רוצה את הרוק שלך. לא מדבר חיידקים, לא מדבר, הוא לא רוצה. אז מה אני אעשה בקידוש? עושה קידוש, יש כמה כוסות, גלופ, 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 תחלק. גם מותר לו לשתות מכוס אחר, לא כוס הזה, יכול לשתות מכוס אחר. תשים כוסות על השולחן, תמלא יין, תמלא בך אגב, גלופ, וישתו. הוא לא רוצה לשתות מהרוק שלך. למה? הוא איסטניס. מה, לא אכפת לי למה? הוא כזה. אז יש אדם עם שינה קלה, יש אדם צריך לישון יותר, יש לו בעיה בבעלותת התריס, לא יודע. אז זה החברות, שצריך להתחשב בשני. שמה תאמרו, אבל גם הוא צריך להתחשב בי. מה זה פה מזר שתקנים? אז אנשים צריכים ללמוד, להסתדר יחד. יש כזה סיפור, יווני עתיק. זה, אלילי, שאפימתאוס קיבל מהאל פקודה לתת לכל בעל חיים משהו, לשרוד. אז יש לו קרן, יש לו משקל, יש לו כנפיים, ולאדם לא נתן כלום. אז אחיו, פרומטאוס, גנב את האש ונתן לאדם. אז האדם יש לו כישרון טכנולוגי אדיר, ממציא דברים וזה. אבל הוא שכח לגנוב מן האלים את האומנות להסתדר יחד בני אדם. אגב, גם האלים לא יודעים להסתדר יחד אצל היוונים. הורגים אחד את השני בבוקר עד הערב. ובני אדם לא יודעים להסתדר יחד. ומפריעים אחד לשני. על פני כל כדור הארץ זה כך. וזה הלב שבאלף, לא להפריע לאחרים. זה בא לפני לעשות חסד. מה ששנוי עליך אל תעשה לאחרים. ולא מה שאהוב עליך תעשה לאחרים. לא, לא קודם מה ששנוא. הוא לא רוצה שיפריעו לו. אל תפריע. לכן, צריך מידות טובות, בזהירות עצומה, אחרת המין האנושי לא ישרוד פה על פני כדור הארץ. וגם הנישואים לא ישרודו. לכן יש שליש גירושים בארץ. יוצאים בזול, כי יש מדינות, זה שני שליש. גם הם יוצאות בזול, יש מדינות כבר לא מתחתנים. בשביל מה להתחתן? היפנים כבר לא מתחתנים. בשביל מה להתחתן? אבל להתחתן בשביל יצרד עריות? הוא לא צריך. יש לו יצרד עריות כסמארטפון. יש לו כל היצרד עריות שהוא רוצה בפנים. בשביל מה להתחתן? מטורפים על כל הראש. ובת זוג צריך להתחשב. אז לא יהיה לך ילדים. גם זה אני צריך לבלבל לי במוח ילדים? זה מספיק, אני מבלבל לעצמי במוח. לכן. בני אדם צריך ללמוד להסתדר יחד. וקל וחומר בני שליש. אדם צריך ליצור קשרי חברה, לדבר קצת. ופה סדר היום נגמר רק ב-11. אז זה שמי שלומד עכשיו סדר היום, מגיע לפנימיות. הוא לא יכול לדבר עם אף אחד, רק... זו שאלה טובה מאוד, והתשובה היא, הגענו לירח. אם השכל האנושי הצליח להגיע לירח, הוא גם יצליח לפתור את הבעיה הזאת. זה באמת. וזה גמרא, זה יותר מסובך משאלות האלה. וזה, תשבור את הראש, תמצא פתרון, תדבר עם חברים במקום אחר, לא שם. תדבר בבית המדרש, תדבר בפרוסדור, תדבר בכותל, תדבר ברחוב, זה באמת. זה לא... מה זה? השכל האנושי יודע לפתור בעיות. כן, אני לא נראה, לא כתוב בגמרא 11, במיוחד שזה שעון
חורף, 11 זה 12, זה... אז לא שהוא יגמור את הסדר בעשר וחצי, שימצא מקום אחר, איפה לדבר, מה, הארץ הזאת היא גדולה, זה לא בית סוהר שאי אפשר לצאת, נמצאו פתרון. אבל אסור להפריע לשני. יותר אדם, אומר התוספות פעמיים, בבבא קמא, יותר אדם צריך להיזהר שהוא לא יוזק מאשר הוא יזיק לאחרים. לא זוכר איפה התוספות האלה, אולי דווקא פסיים. מה? להיזהר לא להזיק יותר מאשר שלא יוזק. איזה דף זה? כבזיים? לא זוכר. פעמיים, התוספות אומרת את זה. למה פעמיים? כי אנשים לא מקשיבים, אז הוא אומר את זה. פעם שנייה. אותו דבר, אדם יותר צריך להיזהר, לא לצייר את השני, מאשר שהוא ייפגע וכן הלאה. זה א' שבא' של ה... של עבודת השם. מידות טובות. כן. גם לא לצעוק בפרוסדור פה. זה לא פה ערבים שצועקים ברחוב. אחד לא מחס, אחד. זה צעקות. נכון הלאה. לא, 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 לא. לא להפריע אנשים. לשטוף כוסות, כבר אמרנו. אמרנו, הרב דוד כהן, הוא שוטף כוס פעמיים. קודם, כשהוא גמר לשתות בגבל ופתה וברכה כמוך, ולפני שהוא שוטה, בגלל מי שלא מקיים ופתה לך כמוך. זה אני המצאתי את זה. לא שאלתי אותו, אני חידשתי. למדתי את זה מהרב שלמה זלמן אוירבך. שכשהולך למקווה, הוא מתקלח לפני המקווה ואחרי המקווה. לפני המקווה, בשביל אהבת לך כמוך, ואחרי המקווה, בגלל מי שלא מקיים אהבת לך כמוך. אבל לגבי הכוס, זה יוצא הפוך. סתירה. סתירה בפוסקים. למה פה זה לפני כן, ופה זה אחר כך? אפשר לכתוב על זה חבורה. אבל כשאתה כותב חבורה, אל תפריע לאחרים. כמו זה שאומר לחברו, אתה יכול לעזור לי לסחוב את השולחן. אתה לא רואה, אתה מפריע לי, אני באמצע לכתוב עבודה על חסד. טוב, עד כאן. רק יש כלים.